שלום, היי, מה שלומכם? למי שלא מכיר אותי, קוראים לי רויטל רפאלי. אני מעבירה תיאטרוני סיפור לילדים משנת 2003, 15 שנה אני עושה את זה. יש לי מדריכים וזכיינים, ואני גם עושה תוכנית ליווי שמכשירה אנשים איך להעביר תיאטרוני סיפור לילדים, איך לעשות מזה עסק. ויש לי עוד קורס שהוא איך לשווק תיאטרוני סיפור לילדים, איך להתפרנס מזה, איך להגיע להצגות בתוך הגנים. היום אני עושה לייב בנושא מאוד מאוד חשוב של התמחור. הסיבה שאני עושה את הלייב הזה זה בגלל ששבוע שעבר עלו שני דיונים בקבוצות שונות, ואני תכף אתייחס לדיונים האלה. לפני זה אני אגיד שאני מדברת לא על מי שמועסק על ידי מישהו, אלא על מישהו שיש לו עסק בעצמו. מישהו שבעצמו יצר עסק של או תיאטרון סיפור או הצגות ילדים. הוא בנה, הוא יצר, הוא קנה אביזרים, הוא שילם, הוא הקים, הוא עשה את הכל. הוא משווק בעצמו. ולא מישהו שמעסיק מישהו, אני לא מדברת על מדריכים שעובדים אצל מישהו שכל מה שהם צריכים זה להעביר את התיאטרון סיפור או להעביר את ההצגה, כמובן עם המון כישרון, אבל הם לא היו צריכים לבנות אותה, הם לא היו צריכים לשווק אותה, אוקיי? אז אני מדברת על בעלי העסקים, אוקיי? עכשיו אני אתחיל דווקא מהדבר הכי חשוב שאני רוצה להעביר פה, וזה שבסופו של דבר כשאנחנו מקימים עסק, אז יש שני מרכיבים להצלחה שלו. קודם כל, החלק הראשון זה שאנחנו נרגיש שהוא מקסים, הוא איכותי, הוא יצירתי, הוא מכניס את כל הדברים שאנחנו הכי אוהבים כיוצרים, והכל נכנס פנימה, והוא פשוט מקסים, והוא עובד נהדר, והוא מרתק את הילדים, ואני כותבת על זה פוסטים, ואפשר לקרוא, ואפשר להיכנס, ואפשר לקבל הרבה מידע וערך על איך לרתק ילדים. אבל החלק השני, שהוא לא פחות חשוב מהצלחה של עסק, זה ההצלחה שלו. וזה ההצלחה הכלכלית שלו. כלומר, עסק, אם הוא לא מצליח כלכלית, אז זה בעיה מאוד קשה. עסק חייב לפרנס אותנו, ולפרנס אותנו בכבוד, ולתת לנו איזשהו אופק כלכלי, ולתת לנו תחושה של עצמאות כלכלית, אפרופו יום העצמאות. זה לא פחות חשוב. ועכשיו אני אסביר למה בכלל אני מדברת על הנושא הזה. שבוע שעבר בקבוצה מקסימה בפייסבוק שנקראת דרמה קווין, מישהי שאלה, היי חברים, איך אני מתמחרת הצגה בתוך גן? וענו לה כל מיני תשובות, 400, 600, 800, ואז מישהי כתבה שהיא מתמחרת אם זאת הצגה גדולה בין 2,000 ל-3,000 שקל, ואם זאת הצגה קטנה, 1,500 שקל. ומישהי שאלה אותה, מה? 15 ילדים? יש גן שישלם על זה? והיא אמרה שכן. עכשיו, כשיש תשובה כזאת, אני מאוד מאוד שמחה. כי אני אומרת, איזה יופי. יש מישהי שנותנת כזה ערך גדול לגנים, שהם מוכנים לשלם את הסכומים האלה, וזה הקו. זה מקום שאני שואפת אליו, לשם אני רוצה להגיע, ולשם כולנו רוצים ורוצות להגיע, לסכומים האלה. מנגד, השבוע התקשרה אל איזושהי חברה גדולה שמפעילה קייטנות בגנים עירוניים, והתחילה שיחה, הם אמרו שהם שמעו עליי, והם היו רוצים, אולי לשלב אותי ואת התיאטרוני סיפור שלי בקיץ. ואז הם אמרו, אבל בואי נתחיל משורה תחתונה כדי שנראה אם בכלל יש על מה לדבר, אוקיי? הם לא שאלו, בואי תספרי לנו על התיאטרוני סיפור שלך, בואי תספרי לנו איזה ערכים חשוב לך להעביר לילדים. שימו לב מה הייתה השאלה הראשונה. השאלה הראשונה הייתה, כמה כסף את לוקחת, אוקיי? וכשאני אמרתי להם כמה אני לוקחת, הם אמרו, זה בעיה, אנחנו משלמים 100 שקל פלוס מע"מ לכל תיאטרון סיפור. אז אמרתי, אוקיי, אז אנחנו לא נוכל להיפגש, אין איך להיפגש. עכשיו, אני רוצה קצת לדבר על הפערים האלה. איך יכול להיות שבמקום אחד
מציעים לך לבעל עסק, לא למדריך, מציעים לך 100 שקל פלוס מע"מ, ובמקום אחר מוכנים לשלם 1,500 שקל. ממה נובעים ההבדלים האלה? אני כתבתי לי כל מיני דברים כדי שאני לא אשכח. הם נובעים מזה שתמחור זה עניין מאוד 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 פסיכולוגי. זה לא משהו שיש מדד ויש יש מחירון וככה ככה מקבלים וזהו. וזה מדד פסיכולוגי, ומה שהמון המון קובע זה דווקא אתם קובעים. זאת אומרת שיום אחד מישהי אמרה שההצגה שלה שווה לפחות 1,500 שקל ולא פחות. וברגע שהיה תגן שמשלם על זה, היא הציבה סטנדרט. יש גנים שישלמו על זה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? למצוא את הגנים שישלמו על הצגה 1,500 שקל או 2,000 שקל או 3,000 שקל. לעומת זאת, יש מישהי שאולי אמרה לעצמה, אני לא מספיק שווה, אני לא מספיק נותנת ערך. מה שיתנו לי, אני אקח. איזה עבודה שיציעו לי, אני אקח. איזה סכומים שיתנו לי, אני אסכים. והם מסכימים לקבל 100 שקל, אוקיי? ואז אנשים אומרים, אוקיי, אנחנו נוכל להשיג גם ב-100 שקל. אז בואו נחפש את המפעילים שמוכנים ב-100 שקל. התשובה שלי בדברים האלה היא ממש חד משמעית. אני אומרת לא להוריד את המחיר. אפשר לעשות הנחה, אם למשל מציעים לך כמות גדולה של גנים. אפשר לעשות הנחה, אבל אתה לא יכול לעשות הנחה שהיא מבזה. למה לא להוריד מחירים? הרבה מאוד סיבות. אחד, כשאתה מוריד את המחיר שלך, קודם כל אתה מוריד אותו לכל הענף. כלומר, מרגע זה, כל הזמן יבקשו, כל הזמן גם אני, שאני כבר עושה את זה כל כך הרבה שנים, יבקשו ממני מחירים כאלה נורא בזויים. דבר שני, זה בעצם גורם לזה שמעכשיו, כאילו התחרות הופכת להיות מי מוריד יותר את המחיר, נכון? כי נגיד, אם בזה אני הולכת להתחרות במחירים, כלומר, אם הדרך שלי להשיג עבודה זה תמיד להציע את המחיר הנמוך, אז הדרך להוריד עוד את המחירים היא תמשיך. זאת אומרת, אם יקנו אותי כי אני מציעה הכי נמוך, אז למה לא להציע 80 שקל? אז למה לא להציע 50 שקל? כלומר, הדרך הזאת מובילה למטה. ואנחנו לא רוצים את זה. תזכרו, אנחנו רוצים לעלות למעלה. דבר שני, אנחנו מושכים אלינו לקוחות שמה שמעניין אותם זה שורה תחתונה כמה כסף, ואני לא רוצה. אני רוצה לעבוד עם לקוחות, אני רוצה להרגיש שאני עובדת עם לקוחות שהם מעריכים את מה שאני נותנת, שהם מעריכים את האיכות שלי, את הידע שלי, את הניסיון שלי, שזה מה שמעניין אותם דבר ראשון, לא רק הכסף. דבר נוסף, אם אני אסכים שישלמו לי פחות כסף, אני צריכה לעבוד יותר שעות בשביל להגיע לאותה כמות של הכנסה. אני עובדת הרבה יותר. לעומת זאת, אם אני עובדת באותם גנים שמשלמים יותר, אני יכולה לעבוד פחות, אני פחות נשחקת, שזה דבר מאוד מאוד חשוב בעבודה מהסוג שלנו. תחשבו למה אני למשל יכולה 15 שנה לעבוד בזה. דבר שני, לא רק שאני פחות נשחקת, יש לי זמן. יש לי, התפנה לי עוד זמן, בזמן הזה אני יכולה, אחד, לייצר יותר הפעלות. שתיים, אני יכולה בזמן הזה לשווק לעצמי ולחפש את הגנים שמעניין אותם האיכות. אני מזכירה לכם שאנחנו רוצים לעבוד עם סוג מסוים של לקוחות, אוקיי? דבר נוסף שאני גיליתי, שכשאתה מוריד במקום אחד, אתה מוריד את שאר הדברים שלך. פתאום קשה לך, נגיד הסכמת במקום אחד, שישלמו לך פחות. תשימו לב, אני רואה את זה המון, שבשאר המקומות אתה מתחיל לבקש אוטומטית פחות. למה? כי אתה שידרת לעצמך, וזה הנזק הכי גדול בלהוריד מחירים, אתה שידרת לעצמך, שאם הסכמת להוריד את המחיר, כנראה אולי אתה שווה פחות, אולי אתה פחות. ועם זה אתה הולך. ואני לא רוצה שזה מה שיקרה, אני רוצה שתרגישו שאתם שווים יותר. אני רוצה שאתם תגידו איך אני מעלה את המחיר, איזה ערך אני מציעה יותר שיסכימו לשלם לי יותר, אוקיי? זה המטרה שלנו, אוקיי?
אני רוצה שיגידו לי ויגידו לכם, כמו שאמרה לי פעם אורלי הגננת שאני אצלה שנים, היא אומרת, את יודעת שכל יום מתקשרים אליי ומציעים לי הפעלות הדגמה בחינם וחוגים וזה, ואני אומרת שאפילו שאת הכי יקרה, אני לא עוזבת אותך. אוקיי? זה מה שאתם רוצים ורוצות. אפילו שאת כזאת יקרה, אנחנו לא נעזוב אותך. זה מה שאתם רוצים ורוצות. אוקיי? אני שוב אומרת, אפשר לתת הנחה על כמות מאוד מאוד גדולה. היי מורן. עכשיו, מישהי תגיד לי, אז אם את לא תקחי את העבודה הזאת, מישהו אחר ייקח את העבודה הזאת. זה נכון, מישהו אחר יסכים. אז מה? אז אני אצטרך למצוא לעצמי את הלקוחות האחרים שיסכימו. אני אמצא לקוחות שהם יותר טובים וכיף לי לעבוד איתם. תזכרו, העסק שלי בנוי מזה שכיף לי, שנעים לי, שאני מרגישה שמעריכים אותי. ואולי אני אצטרך לשנות את המבנה של העסק שלי. מה זה אומר לשנות את המבנה? להגיד, אוקיי, אם המחירים ירדו, כי למשל אני אתן לכם משהו שקורה עכשיו, באמת נוצרה רפורמה שהוביל אותה השר הנחמד שלנו, נפתלי בנט, והיום ההורים משלמים פחות על צהרונים, והראשונים שנפגעו מזה, זה החוגים בקייטנות. אוקיי? זה הנתון. ואני יכולה לספר לכם שאני השנה הפסקתי לעבוד באופן קבוע, למשל, עם הרצליה, כי הם רצו להוריד לי מאוד את המחירים. אז סירבתי, אוקיי? במקום אחר, נאלצתי קצת לתת הנחה. אבל למשל, אני בקיץ הגדרתי לעצמי איזשהו רף של סכום, שאם לא ישלמו לי את זה, אני לא אסכים, כי אני לא אוכל להסכים, כי זה לא יהיה לי שווה, וזה לא יהיה לי מספיק מכובד, ואני לא ארצה, אז אני אצטרך למצוא לי מקורות פרנסה בצורה אחרת. זכיינות למשל, זה אחד הדברים הכי טובים, כלומר, אני במקום להסיק מדריך ולשלם לו X, אני יכולה לתת לו להיות עצמאי. אני לא אכנס לזכיינות, אני רק אומרת שאני לא אוריד מחירים, אני מקסימום משנה את המודל הכלכלי שלי, או אני אמצא לי צורות אחרות או צורות חדשות, אבל אני לא אוריד מחירים. אני לא אסכים לזה. מה היתרון בלבקש יותר כסף? היתרון הוא נורא נורא גדול. כשאני מבקשת הרבה כסף, ואפילו הרבה יותר ממה שציפיתי, ופתאום הסכימו לי, וזה דברים שקרו לי, אני אצא מגדרי כדי שהלקוח יהיה מאושר ושמח. אני אצא מגדרי. אני אעשה לו את השירות הטוב ביותר, ואני אתן לו מעל ומעבר למה שהוא ציפה. וכשהוא יהיה כל כך מרוצה, אז הוא ימליץ עליי לאחרים. מי זה אחרים שהם כמו... מי זה אחרים? האחרים זה לקוחות כמו, שגם הם מעריכים איכות, וחשוב להם הערכים, וחשוב להם הסגנון שלי, וככה אני מתחילה למשוך אליי, את הלקוחות שאיתם אני רוצה לעבוד. זה היתרון בלקחת את הסכומים שאני רוצה לקחת ולגבות אותם. אחת הסיבות שאני פתחתי קבוצת פייסבוק שנקראת הכל על תיאטרוני סיפור, על העסק של תיאטרוני סיפור, זה כי אני מאמינה שאם כל מי שמתעסק בתחומים האלה של שעות סיפור, תיאטרוני סיפור, הצגות קטנות בגני ילדים, ייכנס פנימה, אנחנו נוכל לחלוק את הידע הזה. ברגע שאנחנו מחלקים את הידע, ולמשל, הייתה מישהי בקבוצה שאמרה, מה זאת אומרת? אצלנו משלמים 80 שקל. אז אני חושבת שברגע שאתם תדעו שיש מקומות שמבקשים 200 שקל על כל הפעלה, אז יהיה לך קשה פתאום לבקש 80 שקל או 100 שקל, כי פתאום את תבין שהרף יכול להיות הרבה יותר גבוה. ואני רוצה שכל מי שבקבוצה הזאת יקבל עידוד להעלות מחירים, יקבל חיזוק שהוא לא מסכים לרדת במחירים, יקבל עזרה באיך לעשות שיחות שיובילו למחירים שהוא רוצה. זאת אומרת, אנחנו, אם אנחנו נהיה קבוצה ונעזור אחת לשנייה, אנחנו נעלה ביחד את הסכומים שמבקשים. רגע. עוד דבר שאני שמתי לב שגם יכול להיות, וזה גם מאוד חשוב לי ככה לציין את זה, זה שלפעמים הדרישה באה מצד ההורים. זאת אומרת, לא פעם ולא פעמיים, הורים ראו אותי בתיאטרון סיפור אחר הצהריים בספרייה או במתנס, אוקיי? היו נורא מרוצים ושאלו איך אפשר שזה ייכנס לגנים. והרבה פעמים אני אמרתי, אני בכיף ייכנס לגנים, אבל הסכומים שכרגע מציעים, נגיד במקום X או Y, הם מאוד נמוכים, אז אני לא יכולה. והרבה פעמים,
ההורים פונים, וההורים מבקשים, וההורים שואלים, והדברים האלה לאט, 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 יכולים לצמצם את הפערים האלה. אני רוצה גם לתת לכם איזשהו כלי פרקטי, מאוד מאוד חשוב, על בוא ניקח את אותה שיחה שהייתה לי, עם אותה חברה, שנגיד נקרא לה X, שהיא הציעה לי את ה-100 שקל פלוס מע"מ, אוקיי? ובואו אני רוצה לתת לכם איך אפשר לעשות את השיחה הזאת קצת שונה, בסדר? אני לא אומרת שהיא תוביל בטוח להצלחה, אבל היא כן תפתח פתח לשיחה שאולי תוביל כן לאיזשהו גישור. והשיחה נגיד תלך ככה, נגיד החברה הזאת אומרת אז בואו ניכנס לשורה התחתונה ואנחנו רוצים לדעת כמה זה עולה, אוקיי? אז אני אשאל, רגע, תענו לי אתם שנייה בשאלה, מה אתם מחפשים בפעילות עם הילדים? מה חשוב לכם שיהיה בפעילות? אוקיי? תשאלו אותם את זה. ואחר כך תשאלו, איזה ערכים הכי חשובים לכם לתת לילדים? ותקשיבו לתשובות שלהם. ואז תשאלו, כמה חשבתם לשלם על זה? ואז הם יגידו. ואם הם יגידו את התשובה הבזויה הזאת, אז אתם תגידו, תראו, במחיר כזה, אני לא מסוגלת לספק את הסטנדרטים שאני בטוחה שאתם רוצים שיהיו לילדים שלכם. אז בואו נחשוב ביחד איך אפשר לפתור את זה. אוקיי? ויש לנו איזשהו פתח למסע ומתן. ששוב, אתם צריכים להגדיר לעצמכם עד איפה אתם יכולים לרדת, שזה טוב לכם, שזה בסדר לכם, שאתם מרגישים עם זה בנוח, אבל ממש פנימית מרגישים בנוח ולא מרגישים שזה בזוי. אני רוצה לענות לשני המקסימה ששאלה אותי כמה שאלות. אז ככה, שני שאלה, אם אני רק מתחילה, כמה אני צריכה לתמחר? אז אני מדברת, אני בעיקר מכירה תיאטרוני סיפור, ואני עכשיו רוצה רגע לפתוח סוגריים. הסיבה שאני אוהבת תיאטרון סיפור ופחות הצגות קטנות, זה אפילו שבהצגות מרוויחים יותר, זה שאני מאוד מאוד אוהבת בתור בעלת עסק, זה שלי יש עבודה קבועה, שאני יכולה להסתמך עליה ולדעת. אני בכל חודש יש לי, אני יודעת שהחודש שלי מתחיל בסכום כזה של X. למה? כי כשאני שיווקתי את עצמי לגן, אז שיווקתי את עצמי בתור חוג קבוע, שכל שבוע יש לי את התיאטרוני סיפור שלי, אוקיי? ולי זה מצוין, ולי זה נהדר, ולי זה עושה שקט. עכשיו, כל השאר זה יהיה אקסטרה. זאת אומרת, אם יהיו לי הצגות אחר הצהריים, אם יהיו לי עוד מלא דברים אחרים, זה הכל אקסטרה. ויש לי בסיס שאני אוכל להסתמך עליו, שהוא עד סוף השנה, ואני אוהבת את זה. אחרת, אני כל הזמן צריכה להתעסק בשיווק, אוקיי? ואני רוצה לצמצם לי את זה. אז ככה, אז למה אני מדברת על זה? כי התמחור נורא תלוי בכמה. אם יש גן שאומר, אני רוצה שכל שבוע תבואי, אוקיי? כל שבוע, מעכשיו עד סוף השנה, אוקיי? זאת עבודה קבועה. אז אפשר להתחיל מ-150 שקל, כשאם למשל אתם מוסיפים על זה, אם אתם עוסק מורשה ויש מע"מ, אז להוסיף על זה את המע"מ. את המע"מ תזכרו, זה לא נורא כי הגננת מתקזזת על זה. אז אני חושבת שזה צריך להתחיל מ-150 שקל, אוקיי? אני לוקחת יותר, אבל אני גם בעלת ניסיון. אז אני, אם הייתי מתחילה את העסק, ועדיין יש לי חוסר ביטחון, ועדיין אני לא בטוחה במה שאני נותנת, אז אני אלך על הסקאלה הנמוכה של ה-150 שקל, כשאני בשאיפה לגדול, להגיע ל-250 שקל, אוקיי? התמחור שלי הוא כזה שאני רוצה לעמוד בו, שאם מישהו יגיד לי, מה, למה את לוקחת כל כך הרבה? למה את לוקחת 250? אז יש לי סיבות. כי אני מנוסה, כי אני יודעת מה הילדים רוצים, כי אני יודעת להחזיק אותם, כי אני יודעת לעשות לכם הפעלות הורים וילדים, כי אני יודעת לתת ערך מוסף ולתאר את הערך המוסף שאני נותנת. כי אני נותנת X, Y ו-Z במהלך השאלה. אני יודעת למה אני מבקשת יותר, אוקיי? אז 150 הייתי מתחילה ועולה למעלה. אם התדירות היא יותר נמוכה, אז הסכומים עולים. אם גן רוצה פעם בחודש, אז זה יכול להיות גם 400 שקל לכל מפגש, כי זה פעם אחת בחודש, אוקיי? אם זה הצגה יותר גדולה, עכשיו יש תיאטרון סיפור, שאני גם שאלה מה ההבדל בין תיאטרון סיפור, להצגה, לחוג דרמה. חוג דרמה אני לא יודעת, זה גם בבתי ספר ואני פחות מכירה. אבל הצגה
שזה יותר תפאורה, שיש סטנד מאחורה, שזה לוקח יותר זמן להתארגן. אז זה יכול לנוע בין 500, 600, 800, וראיתם 2,000, 3,000 או 1,500 שקל להצגה קטנה. תלוי כמה שחקנים, תלוי כמה הכנות, תלוי כמה, תלוי. ואני מציעה שבכל דבר כזה תשאלו כאלה שעושים, תשאלו על סמך מה המחיר, ואז תגידו לעצמכם איפה אתם מרגישים הכי נוח, ואיפה הכי יהיה לכם נחמד ומתאים לבקש את העלות שלכם. מה עוד אני רוצה להגיד לכם? אני רוצה להגיד לכם שזה כל כך חשוב, בעיקר לנו הנשים, כי המחקרים מראים שאנחנו הנשים, זה לא אני ממציאה, מבקשות בדרך כלל פחות ממה שמגיע לנו ומעריכות את עצמנו פחות. ולכן הרבה פעמים כל העלויות והסכומים והדברים יורדים למטה. ואנחנו צריכים להיזהר מזה. אז להיזהר מלבקש פחות, להיזהר מישר להגיד, אני לא מנוסה, אני לא זה, אני ממש אבקש פחות. לא, לא להיות קשים עם עצמנו. נכון שנגיד אתם מתחילות, אבל אתם מתחייבות להשתפר, אתם מתחייבות להיות טובות, אתם משקיעות בזה, אתם יוצרות, אתם לומדות, אתם לוקחות עזרה, אז זה בסדר. לא להגזים בלהוריד את המחיר. להפך, תיקחו יותר. אתם תרגישו שנתתם פחות, אז אתם תעשו אקסטרה מאמצים בפעם הבאה. לא להיות קשים עם עצמנו. הרבה גברים למשל, יש להם הרבה פחות חוסר ביטחון, והם מלכתחילה מבקשים הרבה יותר, אוקיי? תזכרו שהתחושה שלכם, שיש לכם עצמאות כלכלית, היא כל כך חשובה. התחושה שאתם מרוויחים טוב, שאתם מרוויחות טוב, היא אקוטית להרגשה. ואני רוצה, זאת אומרת, השאיפה שלי והשאיפה של הקבוצת פייסבוק שאני הקמתי, זה שאנחנו נרגיש שאנחנו, יש לנו עסק, אנחנו עושות את העסק הכי איכותי בעולם, אנחנו בקבוצה עוזרות אחת לשנייה לעשות אותו יותר טוב, יותר איכותי, יותר, עם יותר ערכים, עם עוד רעיונות איך לעשות את זה עוד יותר טוב, ואנחנו מרוויחות טוב. על כל 40 דקות אנחנו מרוויחות טוב. כל 40 דקות שאנחנו נמצאות בגן ונותנות את הלב ואת הנשמה, אנחנו מרוויחות טוב. ואנחנו לא צריכות לעבוד טונות של שעות בשביל להרוויח אחלה שכר, אחלה משכורת, אוקיי? ואז אנחנו לא נשחקות, ויש לנו זמן לייצר עוד דברים, ודברים מיוחדים. ועסק יכול להיות דבר נהדר, והוא יכול להיות קרקע ליצור עוד דברים. אני במשך השנים פיתחתי עוד מוצרים, אוקיי? אם אני חוזרת למודלים האלה שדיברתי איתכם, אני יצרתי למשל את הספרייה הקסומה. מי שרוצה פשוט נכנס לאתר שלי ורואה מה זה. שעת סיפור להורים, את הקורסים שלי, את הליווי. זה הרעיון. הרעיון הוא שאתה גם יכול להיות אמן ולהמשיך עם היצירה שלך, אבל אתה גם מתפרנס בזה בכיף. אז אין לי מושג כמה דיברתי, ואני מקווה שזה היה לכם מעניין. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. אני מציעה שכל שאלה שיש לכם בנושא הזה, תשאלו. זה ממש ממש חשוב. אני מבקשת גם שתצטרפו לקבוצה, אם זה מעניין אתכם. מי שרוצה ממש ליווי יותר ספציפי, יש לי קורס שנקרא איך לשווק תיאטרוני סיפור והצגות בתוך גני ילדים ומתנסים. אני מדברת שם ממש כל מה שצריך לדעת בשביל להגיע לסכומים יפים ובשביל לשווק ולהתגבר על הפחד הזה של השיווק. כי אני חושבת שכמו שאני, אם אני בעלת עסק, אני לא יכולה לתת למישהו לייצר לי את הכל, אני גם לא יכולה לתת למישהו אחר לשווק לי את הכל. אני חייבת לדעת לעשות את זה בעצמי. אז שיהיה לכם אחלה יום. אני מקווה שנהניתם ותרשמו לי אם יש לכם עוד שאלות בנושא ולהתראות. ביי ביי, ביי, להתראות.